על ידי משה, אתה ציוויתנו על ידי משה עבדך, לספור ספירת החומר, ריבונו של עולם. כדי לטהרנו מקליפותינו ומטומאותינו, כמו שכתבת בתורתך. ממחרת השבת וספרתם לכם ממחרת השבת מיום אביכם את עומר התקופה 7 שבתות תמימות שבע שבתות תמימות ממחרת השבת השביעית תספרו 50 יום. כדי שיטהרו ראשות עמך ישראל מזוהמתם. ובכן יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי שבזכות ספירת החומר שספרתי היום בקדושה
Schein und Victus Schatten, Halleluja.